אם את מלאה בפנים והפנים שלך עגולות, תיזהרי לעשות קו לסת עם חומצה ילורונית. להזריק רק חומצה ילורונית לפנים עגולות או מרובעות, טווח הארוך יעשה את הפנים שלך יותר נפוחות. חומצה מושכת אליה מים ועושה את הכל יותר עגול ונפוח, ואת ממש לא רוצה את זה. אז מה כן אפשר לעשות עם פנים עגולות או מרובעות? במילה אחת, רדיאס. ובשלוש מילים, רדיאס ומכשור רפואי. נתחיל לטפל באזור הלחיים והרקות, שזה החלק העליון של הפנים, כדי להרים את הפנים, ליצור מראה מורם, משולש וחד יותר. בשלב השני נטפל באזור הסנטר, כך נגרום לפנים לראות צרות ורזות יותר. ורק אם שני השלבים הראשונים לא הספיקו, נתקדם לשלב 3. בואו נטפל ישירות בקו הלסת כדי לחדד אותו יותר, ולסיים לבנות את המראה המושלם בצורה טבעית. בשלב הרביעי והאחרון נעבוד עם המכשור הרפואי על קו הלסת, כדי למצק את הפנים ולמקסם עוד יותר את התוצאה, בלי להוסיף עוד נפח. אז מה עדיף בסוף? חומצה ילורונית או רדיאס? תתייעצו עם רופא שאתם סומכים עליו כדי להגיע לתוצאה הכי טובה בשבילכם.